תודה רבה. אתה מכיר הרבה אנשים בחיים, אבל חלק מהם, מעט מאוד מהם, נכנסים אליי באמת עמוק עמוק ללב ונשארים שם. אני רוצה לקרוא לחבר שלי הכי טוב, אבל הוא ביקש שאני לא אגיד את זה. קבלו את אהוב שלי, אהוב גדול מאוד שלי, חברי אודי קגן. מילים יפות. הלוואי, הלוואי שיכולתי להגיד אותו דבר. שלום לכולם, מה נשמע? שלום! מתרגש. אני מתרגש. אני חייב לומר שאני הופתעתי גם שהוזמן, שאני האורח היחידי. כן, למה לא? אנה זק, לא הייתה פנויה? לא, כן, התחלת איתי. טוב, טוב, תראו, אני, פעם שעברה שהיינו פה ביחד, היה, נכון. עשינו מחרוזת, ראיתם את המחרוזת? אתם מכירים את המחרוזת? טירוף ויראלי, טירוף, טירוף. התחלתי לעבוד עם שני רואי חשבון, אתה יודע, להקל על העומס. אתה מבין מה אני אומר, נכון? כן, ברור, ברור. לא, באמת, נהייתי מזה, כל זמר, אתה מודע לזה שכל זמר במדינה אחר כך פנה אליי שהוא רוצה מחרוזת? סטטיק ובנאל רצו שאני אעשה להם מחרוזת. כן? ולא הספקתי. אז כן. לא הספקת. בגלל זה הם נפתחו, היה לי אחת מוכנה כבר, אתה יודע, כאילו, היה לי כבר... אין לנו איביזה, אין הרבה בוויזה, אבל יש את הבריזה של כביש החוף, רוח בשיער שוטר את הנוף, טו דו בום, טו דו... היו חוזרים אחד לשני בנשיקה, סטאט בוי. אבל לא הלך, אתה מבין? בכל מקרה, אמרתי, מה נעשה הפעם? עשינו כבר מחרוזת. מה הנקסט לבל מעל מחרוזת? מה הולך היום? מה חזק? מה זה? מה שורף? רמיקס. רמיקס. אוי, אני שונא רמיקסים. אתה תסנה, אבל החשבון בנק לא. אז ה... אתם יודעים מה זה רמיקס? אתם מכירים? דואה ליפה ואלטון ג'ון? אוקיי. It's gonna be a cold, cold night. זה נוראי. מחברים ביחד. נוראי, כן. בכל מקרה, בשביל זה צריך עוד זמר. אתם מכירים את זה, נכון? שמשלבים שני שירים, כאילו, צריך עוד זמר. אני ואתה, יאללה. מותר לי בתור אורח גם להזמין אורח? לא. מי אמר? אני אומר, הופעה שלי. אבל אני האורח. בתור אורח מותר להזמין גם אורח, והיה רק זמר אחד שיכולתי לחשוב עליו שאני אוהב אותו ברמה שלך טיפה יותר אפילו. אז לא יודע איך לומר את זה בצורה פשוטה. מי הזמנת? גבירותיי ורבותיי, אביתר בנאי. חביבי. לא, אני בעד אחדות, אבל זה יותר מדי, לא? עשה לי טובה, תן לנו... קודם כל, תודה על ההתראה הקצרה. אם לא אסתדר לך עם המוזיקה, אתה יכול לעבוד בוולט. שתדע, בסדר? זה היה זה. תגיד, אני בא. תראה לי, אני בא. אני יכול לפני שאנחנו מתחילים רק לציין את העובדה שאני יושב בהיכל התרבות עם אביב גפן מימיני ואביתר בנאי. לא, לא סיימתי. לא סיימתי את המשפט. באתי להגיד שאני יושב איתם ומה זה עומד לעשות לתעריף שלי. כן, זאת אומרת... אתה עשית פעם רמיקס? אתה עוסק ברמיקסים? אתה כרגע בתוך רמיקס? עסקתי ברמיקס. יפה המילה עוסק, נורא עוסק. אני אסביר לכם, משלבים שירים, חבר'ה. אוקיי, זה מה שעושים היום. נגמר, אף אחד לא רוצה לשמוע שירים חדשים יותר. משלבים אותם. אוקיי, אז כדי לשכנע אתכם, למכור לכם את זה, אני אתחיל במשהו בקלאסיקות, בסדר? נתחיל בקלאסיקות, תבינו, כולם יבינו מה קורה פה, בסדר? זה... אה, איזה שיר יפה. שלי. התחלתי עם שלך. יש לי סיכוי להינצא, אני יודע, אני אוכל להתגורם, להתפקר. אני אוכל עוד לדבר באהבה על עצמי ועל העיר ואל תדאג, אני חושבת עליך אבל חיילים כולם אסוך על השיר ותאשר את זה נכון אל תדאג, אני חושבת מתה עליך, מתה אבל שוכבת עם כולם נו את היכל התרבות טובים? מה שיפה שמשלבים שירים זה שהשירים תופסים פתאום משמעות חדשה. נגיד, אתה יכול לקחת... זה נגיד.
איפה היית ילדית חול העין? איפה היית ילדי הקטן? אני אגיד לך איפה הייתי. שמתי לי פודרה. השיר מקבל משהו. זה לא קשור, אחי. זה קשור. צבעתי ריסים. אתה יכול לקחת את זה אם אתה מכיר את השיר. תכבד, אחי. אשתי סמלה מקושרת כיסים. סבבה, ומתי אתה בא? עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט. גשם כבד עומד לראות מה אני מרגיש אלייך. כמה שבועות אחרי השיחה האחרונה. המוכן זה מורכב. שניכם לא מכירים את השיר, שניכם לא מכירים את השיר. מה אני רוצה ממך? אלימות, השפלה. זה חיבור, זה חיבור עדיין בעייתי, אני עובד על זה, זה לא פיקס עוד. יפה, זה יפה, לא, אני אהבתי. קולות המלחמה ושנאת אחים שבכל יום גובה. אורי הוא אורי הוא מולדת אהובה, כי אנחנו עייפים מאוד. יפה כלבנה. לא צפיתם. לא. יפה, זה גם. זה טוויסט, יפה. זה מקובל עליך. זה מקובל, זה מתחבר. מי זאת עולה? יפה יפה כלבנה. אם אתה כבר איתי, אז לא מבין אף פעם, יפה כלבנה כאילו יפה בצבע לבן? כאילו הצבע הלבן? כמו הלבנה, כמו... השירים שלך כאן תכף. מה? כמו הלבנה. אור הירח. לא מאמין שנפלת בזה. זה רק אור הירח! באופן כללי, יש לכם הרבה שירים שמשיקים, אתם שמים לב לזה? יש את אור הירח. עכשיו עכשיו אנחנו שמים לזה ממש. אנחנו מאוד דומים. אני פה בשביל זה. אור הירח. אתם הולכים ביחד. בדיוק, יפה כלבנה. שיר עצוב, כלום לא עצוב. וואו. עצוב, עצוב. שמתי לי פודרה. נכון. ואתה באמת שמת. שמתי. ואודם. אוקיי. אייליינר. מה רע בזה? לא, לא רע, אני רק מציין את העובדות. יש עוד שיר שלכם שדומה. זה הולך ככה. מחר, מחר, תמיד נשאר מחר. אמרו לך פעם שזה דומה לשיר של קולדפליי? לא. זה כבר רמיקס בין שיר שלך לבין תביעה ייצוגית. אתם שרים. מחר. אל תפסיקו. עד מחר עוד מרץ אליי מחבק אותה. כיוון, כיוון. אתם הבאת כיוון. אם יורשה לי, לפני שאני ואביתר נכנסים למונית ולא יודעים את הכתובת, אז יש בדיחות שהמורכבות שלהם. שמה, למעלה. למעלה. אל תיגע בזה, לשמה. אם יורשה לי. נחלט. מורשה לי? מורשה. רגע רצינות. אני רצין תמיד. אוקיי. אתם מכירים את זה שאומרים שבחיים אתה לא תשכח אף פעם את מי שהיה איתך ברגעים הכי קשים? מכירים את הביטוי. אז אני חושב שאני יכול לדבר בשם כולם פה באולם ולהגיד ששניכם והשירים שלכם היו איתנו ברגעים הכי קשים של החיים. אם זה כש... איבדנו מישהו,
רציתי להגיד לך שבכל מקום את איתי בליבי. ואם זה כשאיבדנו את עצמנו, באחד השורות הכי יפות שאי פעם שמעתי, שעזרו לי לצאת מחושך גדול מאוד. איזה קרב, אלוהים אדירים, איזה קרב, בין הבור למים. לפחות יש פה קרב, לפחות יש מים, פעם היה רק בור. בוא נדליק את המקום הזה ביחד. לילה כיום רעים, לילה כיום רעים, אז בשם כולם, תודה. אתם יכולים לחשוב על זה, אפשר לפתוח חברה ביחד. א', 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 רמיקסים. רמיקס, כן. אבי וויתר, זה לא חשוב לי הסדר, חשוב לי האחוזים, ו... אוקיי. אני הבאתי את הרעיון הזה, 70%. תודה רבה, אביב, שהזמנת אותנו. וויתר, תודה רבה. אביתר בנאי, אודי כגן.